just that everything is super now. Superstar, supermodel, supermarket. I saw super glue the other day. Oh, come on. You're in a completely different category. It just kind of takes away a little from what I'm trying to do. זה התחיל משני הורים עליזים וצעירים שהולידו בשבילי את המשפחה שלי וכשיש לי מסיבה רק תביטו מי שבא רק תביטו מי שבא סבבה, אבבה אריה מכפר סבבה בברוך ברוך הבא עם דודה דודה רבה סבבה, אבבה גם הסבתא יבבה אהלן ומרחבה מי שבא ברוך הבא אחותי הקטנה היא כמעט בת שנה קיבלתי אותה מהוריי מתנה אחותי הקטנה כל היום ישנה אני מדבר אבל היא לא עונה קוראים לה ליבי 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 והיא שלי ליבי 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 קוראים לה ליבי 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 והיא שלי שאחסור